אלונה, בואי תראי, על פניו נראה ארון וספרייה די פשוטים. קודם כל השתמשנו פה במקל סבא כמו שכל המעצבות אוהבות, וכשאתה מתכנן את זה ב-CNC אז כמובן אפשר לתכנן גם את המקל באופן צורני. אז כאן יש לנו גם מנגנון תלייה פרונטלית, שבעצם אנחנו יכולים לשים פה קולב והוא יוצא. דבר חשוב שצריך לזכור כשאנחנו עושים תלייה פרונטלית, המרווח מפה לפה לפחות 56 סנטימטר. אבל בואי תראי, מה שאלת אותי מקודם? שאלת אותי למה בעצם אנחנו מדביקים קאנטים על ה-MDF. אז אנחנו מדביקים קאנט PVC על ה-MDF. אחד, כדי להיות בטוחים שלא ייווצר פה סדיקה בעתיד, ושתיים, זה מייעל לנו את כל תהליך הצביעה. טוב, אז כמו שאתם רואים, הארון הזה, הארון ספרייה הזה הוא גם כפרי ויש לו קרניז עליון. דבר מאוד מאוד חשוב, תמיד שואלים אותי איך לפתור את הסיטואציה הזאת, שבעצם התקרה היא תמיד עקומה או גלית, והקרניז אנחנו רוצים שהוא יישאר ישר. אז ההמלצה שלי, תמיד תגיעו עד ל2 סנטימטר יותר נמוך מהתקרה, ותסגרו עם הלבשה פנימית.